עכשיו, אם תשימו לב שלקנה יש מפרקים, רואים אותם? עכשיו, אם תשימו לב שכל מפרק ממש לא שיוצא עליה, אבל הוא גם בגודלו אותו גודל בקנה מתחתיו. תמיד, זה לא משנה איזה קנה תיקחו, תמיד יהיה אותו גודל. מילה חדשה, קנה מידה. אז קנה מידה בא מתוך הדבר הזה. אליהו הנביא זכור לטוב, אליהו הנביא זכור לטוב, אליהו הנביא.